קיימות מספר סיבות שמונעות הפריה תקינה של הביצית והתפתחות העובר בחלל הרחם. תהליך ההפריה החוץ-גופית נועד לתת מענה רפואי לבעיות האלה. כל המידע על הפריה חוץ-גופית, בסרטון הבא. וכדי להבין את תהליך ההפריה החוץ-גופית, צריך להבין את התהליך עצמו, מה קורה בעצם בטבע. ובטבע, אחת לחודש, נוצר זקיק בשחלה של האישה, בתוך הזקיק גדלה ביצית, ובאמצע החודש נוצר נקב בזקיק והביצית יוצאת מהשחלה ונכנסת לחצוצרה. תהליך ההפריה באופן טבעי מתבצע בחצוצרה, שם הביצית פוגשת את הזרע שעובר את המסע מהנרתיק דרך צוואר הרחם לרחם ולחצוצרה. כשמתקיים תהליך ההפריה נוצר עובר בחצוצרה, חודר או נכנס דרך החצוצרה לתוך הרחם וחודר את הרירית של הרחם בתהליך שנקרא השרשה ובתהליך ההשרשה תוך כדי החדירה בעצם נוצרת השליה ומתחיל להתפתח העובר ברחם. אנחנו צריכים לערוך או לעשות את ההפריה בין הביצית לבין הזרע מחוץ לגוף האישה מכמה סיבות. אחת הסיבות יכולה להיות קשורה באישה כתוצאה מתהליך של הידבקות בחצוצרה כתוצאה מהידבקויות מסביב לשחלה, כתוצאה מהידבקויות בבטן או כתוצאה מכל תהליך שלא מאפשר את המעבר החלק של הביצית לתוך החצוצרה. יש גם סיבות שקשורות בגבר, שקשורות בדרך כלל בזרע שהוא לא תקין, מיעוט תאי זרע וחוסר ביכולת ההפריה. תהליך ההפריה החוץ גופית הוא באמת תהליך פשוט. בשלב הראשון אנחנו נותנים טיפול הורמונלי לאישה שמגדיל את התבטאות השחלה במספר ביציות גדול יותר מאשר בטבע. בשלב שבו הזקיקים הגיעו לגודל מסוים, תחת הרדמה כללית, בהנחיית מכשיר האולטרסאונד, מחדירים מחט דרך הנרתיק לתוך השחלה ששואבת את הנוזל בתוך הזקיקים. הנוזל הזקיקי הזה מועבר למעבדה ששם האמבריאולוגיות בעצם מפרידות בין הנוזל לבין הביציות ומפרות את הביציות. ישנם כמה שיטות הפריה, אחת מהן היא פשוט השראה של, של הביצית עם תאי הזרע והמתנה להפריה הטבעית. האפשרות האחרת היא הזרקה של זרע לתוך הביצית, תהליך שנקרא איקסי, ובו גם בו אנחנו ממתינים לראות אם יש הפריה. תהליך גדילת העוברים במעבדה עד יום החמישי, ולמה דווקא עד היום החמישי ולא מעבר לזה? מפני שהעובר מוקף במעין מעטפת חלבונית קשיחה, וביום החמישי הוא בוקע את המעטפת, וברגע שהוא בוקע את המעטפת, או שנקפיא אותו, או שנחזיר אותו לרחם, מפני שאי אפשר להמשיך לגדל אותו במעבדה. תהליך החזרת העוברים לרחם האישה הוא תהליך מאוד פשוט, הוא נעשה כמו בדיקה גינקולוגית, עם החדרת קתטר מאוד מאוד דק דרך צוואר הרחם שמכיל את העובר והעובר בעצם מוזרק לחלל הרחם. אחד הסיבוכים הוא הריון מרובה עוברים ולכן אנחנו משתדלים במרבית המקרים להחזיר עובר אחד או אולי שני עוברים. רק במקרים חריגים אנחנו מחזירים למעלה משני עוברים. שכיחות נוספת של תופעת לוואי הוא מה שנקרא גירוי יותר שחלתי שבו השחלות גדלות מעבר למקובל, יכולות להפריש נוזל לתוך הבטן. התהליך הזה הוא תהליך בר טיפול, רק צריך לשים לב ולדעת שהוא קיים. חשוב גם לציין שהטיפול ההורמונלי אינו מעלה כל מחלה ממארת מכל סוג שהוא. מחקרים אפידמיולוגיים מאוד גדולים שנעשו בישראל ובמדינות אחרות הראו שאין קשר בין תהליך הטיפולי לתהליך סרטן השד או לסרטן השחלות. או לכל ממאירות אחרת שקיימת בגוף האישה. לסיכום, אני חושב שתהליך ההפרעה החוץ-גופית הוא תהליך שהוא נפוץ היום בעולם, הוא נעשה הרבה מאוד, הוא תהליך פשוט, הוא כרוך במינימום סיכונים עם הרבה מאוד הצלחות, ובהחלט נותן סיכוי לבני הזוג לחבוק ילד בסיום התהליך.